דוקטור עופר ישראלי, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. והכל יושב על לוח הזמנים, שבוע הבא, יום שלישי, בחירות. כולם מכוונים לכך, גם אסירי חמאס וגם הניסיונות של נתניהו לדחות את הקץ ליום שלישי. השביתה שמתוכננת ליום ראשון, כפי שאני מבין אותה, יכולה, אם הם באמת יפסיקו לשתות מים כבר ביום ראשון, יום שני בערב, או אפילו יום שלישי במועד הבחירות, אנחנו נצפה להתמוטטות של חלק מהאסירים, וכזה דבר, עם או בלי חסמים של הטלפונים, מידע כזה יוצא החוצה, ועשוי להוביל באמת לאיזושהי התלקחות כזו או אחרת, גם בעזה, כל הרגעה הזאת היא למעשה על קרי תרנגולת, וגם באזור ירושלים והגדה.